אני ססי, מנכ"ל החברה לפיתוח מזרח ירושלים, ורוצה להודות לו קודם כל על שיתוף הפעולה והכנסת האורחים, ואני מתכבד להזמין אותו לברך את כל הקהל הגדול. בבקשה. ערב טוב, תודה רבה. אני באמת נרגש להיות כאן הערב. שמי בני, המנכ"ל של החברה לפיתוח מזרח ירושלים. בין היתר אנחנו אחראים על ניהול מערת צדקיהו. אני לא יודע כמה אתם ככה מודעים למה שקורה כאן לאחרונה במערה, אבל אנחנו התחלנו לפני מספר חודשים מסכת של הופעות, מופעים כאן במערה, הופיעו כאן כבר מתי כספי, קרן פלס, מירי מסיקה, יוני רכטר. מגיעים לפה הרבה אנשים, אני בדרך כלל נוהג לשאול את האנשים מאין הם הגיעו, אנשים מגיעים מכל קצוות הארץ, מנהריה, רמת הגולן ועד אילת, ממש כך. אני מספר להם קצת את סיפורה של המערה, הסיפור המרתק על המערה, והיום אני בוודאי לא אעשה את זה, אני מרגיש כאן בין נפילים. אנשים מכובדים שבאו לכאן, אז באמת תודה, פרופסור אבי ססון נמצא כאן איתנו, פרופסור איבון פרידמן, יושבת ראש רשות העתיקות, דוקטור יובל ברוך, הארכיאולוג של ירושלים, יחל זלינגר כמובן, דוקטור יחל זלינגר ומר עמית הררת, ובכלל מכובדיי כולם, ברוכים הבאים למערת צדקיהו, שמח מאוד לארח אתכם, מקווה שכולנו נשכיל מהערב שיזמנו כאן. קצת על הפעילות כאן, אמרתי, מעבר למופעים שאנחנו עושים ועוד מתכננים מופעים כאן עד סוף השנה, בכדי לחשוף את המערה לא רק לירושלמים אלא בארץ כולה, אנחנו גם מתכננים עכשיו פרויקט קצת לשיפור חזות פני המערה, קצת לתאורה, הנגשת המערה, שיוכלו כולם לבוא ולבקר ולהתרשם מהמקום הזה, בהחלט מקום מקסים, בלילה בכלל זה מקבל נופך נוסף, ומי שהגיע, מישהו היה כאן בהופעה, באחת ההופעות? לא רבים, לא רבים, אתם בהחלט מוזמנים, אנחנו מדליקים 1,000 נרות בכניסה למערה, כ-1,000 נשותיו של שלמה המלך, וזה מקבל מחזה מרעיב, אנשים פה באמת מפילים לסרטות כשמגיעים למערה הקסומה הזאת, רובם לא שמעו על המערה עד שהם לא הגיעו להופעה, ואמרתי, הפרויקט הנוסף זה באמת להנגיש שגם אנשים בעלי מוגבלויות יוכלו להיכנס, לשפר פה קצת את התאורה, קצת את הנראות, כל זה יקרה ממש בשנה הקרובה, שוב תודה רבה ותיהנו מהערב שהכנו פה. תודה רבה לבני, ואני רוצה להזמין את יובל ברוך, דוקטור יובל ברוך, ארכיאולוג המרחב של ירושלים. שלום, ערב טוב, כבר ערב, נכון? אז אחר צהריים טובים לכולם, לכל האורחים. תודה רבה שפיניתם לעצמכם את הזמן לבוא ולהשתתף בכנס. מבחינתנו הוא מאוד חשוב, אתם יודעים, יש הרבה כנסים סביב ירושלים, מעט מאוד נערכים בתוככי העיר העתיקה, למי שלא יודע, אתם נמצאים בתוככי העיר העתיקה, מעלינו בתי הרובע המוסלמי, ומעט מאוד כנסים מן הסוג הזה מתקיימים בעיר העתיקה, שאר הכנסים נערכים במוסדות האקדמיים. יחיאל הציג את בני ססי, ובאמת בני תודה רבה, ויש לנו שותפים נוספים לכל העשייה כאן, מן הראוי להזכיר אותם, גם האנשי, מנהלי החברה לפיתוח ירושלים, שאני לא רואה שהם נמצאים כאן, אבל באמת כל תודתנו מסורה להם, הם משקיעים את כל המאמצים כדי לתקצב את מה שקורה. וכשהחיל הציג את בני, הוא הציג אותו כמי שמנהל את המערה, וזה נכון, הם מנהלים את המערה ביד אמונה ובהרבה מסירות. אבל לעומת זאת, לא לעומת. אבל בנוסף, לרשות העתיקות יש תפקיד אחר. אנחנו לא מנהלים לא את המערה ולא אתרים אחרים. התפקיד שלנו כאן הוא לשמור עליה, לשמור על האותנטיות שלה, לשמור על הצוויון המאוד מיוחד. אין אתר דומה למערת צדקיהו. ובעניין הזה מן הראוי לשתף אתכם שבימים אלה ממש, למעשה בשנים האחרונות, מקודמות תוכניות רבות כאלה ואחרות, שמנסות לנצל את החללים היוצא דופן, הייחודיים והמיוחדים שיש במערת צדקיהו. נזכיר בני הופעות, למופעים, לרווחת הציבור, ולנו ברשות העתיקות, אנחנו ניצבים בפני דילמה. האם להביא למערה עוד 50 או 100 אלף מבקרים, שהוא ערך כשלעצמו, זה נכון, גם אם הוא בא על חשבון האותנטיות והצוויון המאוד מיוחד של המערה. וזה התפקיד שלנו, לייצר את אותו איזון שאנחנו
במקום הזה וגם במקומות אחרים, בירושלים ובמקומות אחרים, עמלים כדי לייצר את אותו איזון בין צורכי הפיתוח והתיירות לצרכים הארכיאולוגיים השימוריים. בדרך כלל בבמות מסוג כזה אני גם נוהג לשתף את הקהל בפעולות אחרות ארכיאולוגיות שנערכות בירושלים, כדי שאני לא אגזול את הזמן למי שבאמת בא לעניין, אז אני מזמין את כולם ללכת ולבקר בחפירות יוצאות הדופן והחשובות מאוד שנערכות בימים אלה בעיר דוד, גם בחניון גבעתי, גם באזור רחוב המדורג, חלק מהאתרים כבר פתוחים לקהל, צריך רק לתאם, כמובן במנהרות הכותל וגם באתרים אחרים. ירושלים של השנים האחרונות היא נמצאת ברנסנס ארכיאולוגי ששנים, למעשה מאז החפירות הגדולות שלאחר מלחמת ששת הימים לא היה דומה לו, ואנחנו מזמינים את כולכם, רובכם שוחרי ידיעת הארץ, למעשה כולם, כל מי שבא לכאן, שוחרי ידיעת הארץ, ומן הראוי לחשוף אתכם לאתרים, לחפירות האלה. אני מעריך שמי שממש יתעניין ידע איך להגיע, לקבל את הפרטים, כולם מוזמנים ותיהנו בהמשך הכנס, תודה רבה. תודה רבה ליובל, ואני רוצה להזמין את השותף השלישי של הכנס הזה, את אריאל קופלנד. אריאל הוא מורה דרך ומתמחה כאן באזור של העיר העתיקה, והוא גם כן משמש כמנהל המכון למורשת ירושלים, אז בבקשה, בוא. תודה יחיאל, קופלד, בסדר, זה לא קל, כן, אבל בסוף מיתוג זה הכל. ערב טוב באמת, ברוכים הבאים, דבר משמח מאוד לראות כל כך הרבה אנשים, וכבר הזכירו לפניי שבאים ללמוד ולהחכים על מערת צדקיהו, במערת צדקיהו, בעיר העתיקה, וכמו שהזכיר יובל, יש הרבה מאוד כנסים על העיר העתיקה, רובם ככולם לא נערכים בעיר העתיקה, ודבר גדול באמת העניין הזה שהכנס הזה נערך ומתקיים כאן. המכון למורשת ירושלים ששותף ככה לרשות העתיקות ולחברה לפיתוח מזרח ירושלים בארגון של הכנס הזה, נולד האמת ממש כאן בכניסה למערת צדקיהו לפני 11 חודשים בסיור שאני הדרכתי את חברי עמיתים לטיולים באזור כאן של שער הפרחים, סיור שהתחיל מפתח מערת צדקיהו, עבר דרך מוזיאון רוקפלר ונכנס אל העיר העתיקה דרך שער הפרחים, וככה מחבר לנו את כל אותם גורמים ששותפים בעצם לכנס הזה. ובעקבות אותו סיור נולדה היוזמה ויצא לפועל, ואנחנו בעצם מציינים הערב גם כן סיומה של שנה ראשונה של פעילות של המכון למורשת ירושלים, שבה מדי שבוע בימי חמישי בערב נפגשים אוהבי ירושלים ושומעים הרצאות ממגוון תחומי הידע השונים של ירושלים, ובאמת האירוע הזה, הכנס הזה באמת סיום מכובד וראוי לדבר הזה. אני רוצה לסיים באמת בתודות, תודות חשובות לאנשים ולגורמים שהיו שותפים לכנס הזה, ולמרות שגם זה נאמר, עדיין בשל העניין חשוב להגיד את זה עוד פעם, תודה רבה וגדולה למערכים שלנו, לחברה לפיתוח מזרח ירושלים, למנכ״ל בני ססי, למשה מיכלי, מנהל התיירות, לועד חדד, שהפיק, נעשה מחיאות כפיים בסוף לכולם, נחסוך את הזמן. לועד חדד שהפיק בפועל, ללימור ולשאר צוות החברה, תודה רבה לאנשי רשות העתיקות, ואני לא אפרט וארחיב, תודה למרצים המכובדים שהועילו בטובם לבוא ולהשתתף, תודה מיוחדת לשמוליק אבידן שיושב פה, והוא לא רק מפעיל את המצגת, שמוליק בעצם היוזם והדוחף והמגבש של הכינוס החשוב הזה, ומגיעה לו תודה גדולה על כך. תודה נוספת מיוחדת לעמית הררת, הלב הפועם של עמיתים לטיולים. ותודה אחרונה לדוקטור יחיאל זלינגר, המנחה האקדמי בתרתי משמע של הערב הזה, ושנלמד כולנו ונחכים, תודה. טוב,